עם כאן מאיר. היום אנחנו עושים את אתגר המים עם חברים שלי. מי שנשפך לו טיפה אחת של מים, שותה את כל המים, וזה מהמים של השירותים. אני ראשון, מלאכי בבג'אני שני, ואיצ'י שלישי. מי שמזהה את הערוץ של מלאכי בבג'אני, שישלח קישור בתיאור. רגע, קישור בתגובות. קוראים לו מלאכי באנגלית. לא. 6, 4. הנה. מלאכי. אני אחתוך את זה, אל תדאגו. אז הנה אני ראשון. אני עושה את התור שלי. תורי. עכשיו תור. תורי, שיש רגע. תורי. אני אעשה בחכם, תראו. עכשיו תור מלאכי בבג'אני. יו, אחי. עכשיו תור מי. כמעט. אומייגאד, אומייגאד. תחזיק. חבר'ה. מה שאתה בעצם זה למה הוא לא עובד? טוב, עכשיו בוא נצפה וישה ששותה את זה. 3, 4 ו... מהשירותים.